למה קשה כל כך לגייס עובדים להייטקס? יש כאן תעלומה. מצד אחד, יש חברות שרוצות שיעבדו אצלם, ומצד שני, יש אנשים שמחפשים עבודה, אבל משהו לא מסתדר. כל יום יש כותרת בעיתון או כתבה בטלוויזיה על זה שחברות ההייטק מאוד מתקשות לגייס עובדים. על כל הצעה טובה שהן נותנות, חברה אחרת נותנת הצעה עוד יותר טובה, וגם אם העובדים עוד לא קיבלו הצעה יותר טובה, הם מריחים שיש אפשרות להצעה כזו, ולכן הם פוחדים להתחייב. הכסף נשפך כמו מים, והבירה כבר מזמן התחלפה ב-24 טעמים של גלידה, מתנות מפנקות הביתה וטסלות חמות מהתנור. והעובדים? נראה שהם לא מרוצים משום דבר שמציעים להם. תחרות קשה, והחברות עובדות עצות. ב-2021 חברות כמעט הכפילו את תוצאות השכר שלהם. איך יכול להיות שעם כל כך הרבה אפשרויות ומשאבים, אף אחד לא שמח? ואיפה זה פוגש אתכם? האמת היא שנושא קבלת ההחלטות ובחירה מקב... מלווה אתכם בכל מקום בחיים. מההחלטה על בחירת מקום עבודה, או איפה לגור, ועד לזה שהרבה גברים חווים תחושת פומו בטינדר ולא מוכנים להתחייב. ואני רוצה שתשתמשו במקרה בוחן הזה כדי לראות איפה זה מתחבר לכם. אני פרופסור טליה מירון-שץ, חברת סגל בקרייה האקדמית אונו בפקולטה למינהל עסקים. פסיכולוגית ארגונית, מומחית בקבלת החלטות וכלכלה התנהגותית. חקרתי בפרינסטון עם חתן פרס נובל דניאל קנמן, האיש עם צי כלכלה התנהגותית, ולימדתי התנהגות צרכנים בוורטון, בית הספר למנהל עסקים המוביל בעולם. היום אני רוצה לתת לכם הצצה לפסיכולוגיה של למה משהו שנראה כזה פשוט לא עובד. אני רוצה ללמד אתכם על קצה המזלג שני מושגים וכלכלה התנהגותית שמסבירים את הקושי שיש לנו, ומיד אחר כך פתרון לתסבוכת הזו. כלכלה התנהגותית זה קונספט מדהים של קנמן וטברסקי, שאומר שאנחנו מתייחסים לכסף לא לפי הערך האובייקטיבי שלו, אלא באופן סובייקטיבי. איך שאנחנו מרגישים לגבי הכסף, יותר חשוב מכמה יש לנו באמת. והנה שני מושגים שאתם חייבים להכיר מכלכלה התנהגותית. הראשון הוא נקודת ההתייחסות. בכלכלה התנהגותית זה אומר המקום שאני נמצאת בו. מה שפחות מזה, מרגיש לי כמו הפסד. מה שיותר מזה, מרגיש לי כמו רווח. אממה, וזאת הנקודה שמכשילה אותנו. ברגע שיש לי משהו והוא אצלי כמה זמן, הוא כבר לא מרגיש כמו רווח. הסתגלתי אליו, הוא מרגיש כבר לא מעניין ולא מרגש. אז אנשים מתחילים להישמע כמו ילדים מפונקים במסיבת יום הולדת ששואלים מה עוד? וזה אומר שכדי לרגש את העובדים ולהשאיר אותם מרוצים, צריך כל הזמן לתת ולתת ולתת. ולתת. ואם זה לא מספיק מתסכל את החברות, אבל גם את העובדים, נכנס לתמונה עוד מושג, עוגן. עוגן זה מספר שנכנס לנו לראש, ויכול להיות לגמרי לא רלוונטי. אבל ברגע ששמענו אותו, אנחנו נשווה אליו כל דבר. אתם מכירים את זה מסיילים. רציתם לקנות מעיל, התכוונתם להוציא 500 שקל. אתם רואים מעיל שכתוב עליו 3,000 שקל מחוק, ואז הוא עולה 1,000. אתם אומרים, בואנה איזה מציאה. ואתם קונים את המעיל. העוגן נתקע לנו בראש, גם אם כשיצאנו מהבית היינו כאילו רציונליים ואמרנו בחיים, אני לא מוציאה אלף שקל על מעיל ובטח שלא שלושת אלפים. הנה זה משפיע עליכם, כי אם הייתם רואים את המעיל מלכתחילה באלף, הייתם אומרים, בואנה, יקר פה. זו מניפולציה לכל דבר. אותו הדבר קיים גם בעולם השכר, אתם שומעים על מישהו אחר או מישהי אחרת שמרוויחים הרבה מאוד כסף, וזה העוגן שנתקע לכם בראש, הסכום שהם מרוויחים. אז מה עושים? זה חשוב לא רק לחברות הייטק שרוצות לגייס, אלא גם ובעיקר לכם, כדי שלא תרוויחו משכורת יפה מאוד מאוד ותרגישו פח. קבלו את הפסיכולוגיה החיובית, ובתוכה את ה-Self-Determination the Theory, תיאוריית ההכוונה העצמית. זאת הדרך הכי טובה להבין מוטיבציה, כי מוטיבציה לא נשפכת מהברז של הראמן. היא לגמרי דבר פנימי. שלושה דברים קובעים את המוטיבציה הזאת, ואם מקום העבודה שלכם חכם, הוא יספק לכם אותם, ולא תרצו לעזוב. מסוגלות, אוטונומיה, שייכות. מסוגלות אומרת שאתם מצליחים, ומשתפרים, ומשתמשים ביכולות שלכם בעבודה באופן שמעניין אתכם, ואתם צומחים. אתם קשורים לפרויקט שלכם, ולא תרצו לעזוב. דבר השני, אוטונומיה. זה אומר שנותנים לכם לעבוד בלי לשבת לכם על הראש. נותנים לכם לקבל החלטות, ועד דרגה מסוימת להיות הבוסים של עצמכם. זאת עצמאות שאנחנו אוהבים, ואף חברה לא תגיד לכם, תקבלו כפול עצמאות, כי אין דבר כזה. הדבר השלישי הוא שאיכות. זה ברור. וזו הסיבה שעושים ימי גיבוש, והפי אאואר, ונבחרת כדורסל של החברה. וזאת הסיבה שכשיש לכם קורונה ושולחים לכם ארגז פינוקים, כתוב בפתק, באהבה ממשפחת וובוס. תחשבו על זה, כי משפחה לא מודדים בכסף, ומשפחה לא מחליפים. כל אלה דברים שאי אפשר למדוד, ובסופו של יום, אלה הדברים שיעשו לכם טוב בעבודה וגם בחיים. אז מה היה לנו? דיברנו על זה שגיוסים להייטק הם קשים בגלל כלכלה התנהגותית, בגלל שהערך של כסף הוא סובייקטיבי. ספציפית, מה שמאוד מקשה, הם שני דברים. נקודת ההתייחסות, שאומרת שמה שיש לי הוא כבר פסה, ולא מרגיש כמו רווח. ועוגן שאומר שכל סכום מטורף שמישהו מרוויח ואני שומעת אותו, אני משווה עליו את מה שאני מרוויחה שיכול להיות יפה מאוד וזה יתחיל לי שם דיברנו על איך הפסיכולוגיה החיובית יכולה לחלץ אותנו, לגרום לנו להתנתק מהברז של הראמן ולבחור מקום שנותן לנו מסוגלות, אוטונומיה ושייכות על אמת. זה מקום שנהיה בו מרוצים, גם בהייטקס וגם בחיים.